הנדסאי חשמל בעצם זה תחום שעוסק בכל המערכות המונעות באמצעות חשמל. תוכנית הלימודים בנויה על 4 נושאים מרכזיים שבעצם מכיל בתוכו את כל הנושא של הנדסאי חשמל. נושא ראשון, תורת החשמל. הנושא השני הוא נושא של מתקנים ומערכות הספק. הנושא השלישי, נושא של מכונות חשמל, המרת אנרגיה שמשולב שם כל נושא המנועים. והנושא הרביעי זה נושא של מערכות בקרה, בקרים מתוכנתים, מה שנקרא פיקוד ובקרה. מכללת מינהל מקנה לסטודנטים של הדיפלומה של הנדסאי חשמל. במקביל הוא מקבל מהמדינה רישיון של חשמלאי מוסמך, וכמובן עם הניסיון בשטח הוא יכול לעלות ברישיון, לקבל שלב יותר מאוחר חשמלאי ראשי, יותר מאוחר רישיון של חשמלאי הנדסאי, שזה מדובר באמפראז'ים מאוד מאוד גבוהים.